אנחנו בשיעור הדף היומי של הדרן, אנחנו היום לומדים שבת דף קמ"א, ואנחנו מתחילים מהמשנה בשורה רביעית בדף. הקש על גבי המיטה, לא ינעננו בידו, אנחנו באמצע פרק, ששם אנחנו מדברים על כל מיני דברים, רובם איסורים דרבנן בשבת. הרבה פעמים לקראת סוף מסכת, כל הנושאים שלא דנו בהם עדיין, אנחנו מתחילים לדון בהם, אז הם פשוט מתחילים להוסיף כל מיני מקרים, שעוד לא הגענו אליהם, או חלק מהם נגענו בהם באיזשהו דרך. אז בואו נתחיל. הקש על גבי המיטה. קש היה שימושי לדברים מסוימים. דבר ראשון, להסקה. זה היה עיקר השימוש בקש, להסקה, שזה דבר שדבר שלאיסור. בעצם אסור לעשות את זה בשבת, ולכן קש באופן כללי נחשב למוקצה. אלא אם כן, יקצו את זה לצורך מסוים. לאיזה צורך? או למאכל בהמה, או יכול להיות שהם ישנו על הקש. כי היו ישנים על הקש, היו מסדרים את המיטות שלהם, צדין היו שמים מעל הקש, והיו ישנים. אז הקש על גבי המיטה, בואו נגיד שיש קצת קש, לא מיטה שאני בדרך כלל משמשת בו, אלא לא היה סודר מלפני שבת, אבל יש קש ואני רוצה לשכב עליו. ואני רוצה לסדר את הקש שיהיה נוח. לא ינעננו בידו, אלא מנענו בגופו. אסור לנענע ביד, אלא רק עם הגוף שלי. אני יכולה לשכב, ולנענע את הקש שיהיה במקום. זה מה שנקרא טלטול מן הצד. אוקיי? נגיע לזה עוד מעט בגמרא, נדבר יותר לעומק. ואם היה מאכל בהמה, אבל אם שמתי הצידה כבר לפני שבת כמאכל בהמה, או שהיה עליו קר או סדין, או שכבר היה חלק מהמיטה שלי, הרי מנענו בידו, אז מותר לי לנענע ביד. מחבש שבעלי בתים מתירים, אבל לא כובשים. זה היה סוג של משהו ששמשו כנראה לגיהוץ, אחרי שכיבסו את הבגד, אז שמו, היו שני שולחנות כאלה ששמו זה ליד זה, היו מדביקים אותם ביחד עם יתדות או כאלה דברים, כדי שיהיה מודק. עכשיו, יהיה הבדל בין של בעלי בתים, שפחות מודק, פחות עובד טוב, לבין הכובסים, שהם בעצם יש להם משהו משופר וטוב וממש מעולה. אז שם זה יותר דורש תיקון ותקיעת יתדות וכאלה. אז אם זה מכבש שבעלי בתים מתירים אבל לא כובשים, אסור להכניס את הבגדים לשם, אבל מותר לפתוח את זה, אוקיי? אנחנו מודאגים, אם שמים את הבגדים, אז ייתקע, יעשה מלאכה, משהו כזה, או גם אולי זה תיקון לצורך חול, כי זה לוקח זמן, אז אסור להכניס את זה בשבת, שזה יהיה רק מוכן בכל אופן לאחר שבת. אבל של כובסים, אבל מתירים, אפשר לפתוח את זה, אבל לקחת את הבגדים. של כובסים לא ייגע בו, אסור אפילו לגעת בו. יש כאלה שחושבים שזה מוקצה, כי זה מוקצה מחמח עשרון כיס, אולי אצלם זה משהו שכל כך יקר, כי זה העסק שלהם, ולכן זה מוקצה מחמח עשרון כיס, ולכן אסור לגעת, למרות שמוקצה בדרך כלל זה לא איסור נגיעה, זה בדרך כלל איסור טלטול. Okay, זה משהו שהרבה אנשים חושבים שאסור לגעת במשהו מוקצה, זה באמת לא נכון, למרות שיש דעה פה שתיים שחושבים ככה, אבל באופן כללי זה בעיקר טלטול, אבל אולי לא ייגע בו שמה יטלטל, או לא ייגע בו כי יש חשש שהוא באמת יעשה את המלאכה בשבת, ולכן אסרו. וגם להתיר אסור, כי חוששים שמה יתקע משהו, ירצה, כן, יעשה איזשהו מלאכה. הם רשי אומר, מתירים את המחבש שנוטל את היתד, והוא ניטל. תהיינו צורך השבת שנוטל את הכלים, אבל אסור לעשות את זה אם זה של כובסים. רשי אומר, מפני שהוא אסור לתקן הבגדים בחובתו בחזקה, ומהדק, okay? והתרה שלו דומה לסתירה, ואז אם אסור לעשות, אז כנראה גם אסור לסתור, okay? זה סתירה. רבי יהודה אומר, אם היה מותר מערב שבת, מתיר את כולו ושומתו, אם כבר היה פתוח, אז אפשר להתיר את הכל, כאילו בוא נגיד שהיה קצת פתוח, זה כמו שאנחנו דיברנו על הוספת אוהל, אם כבר היה בנוי קצת, אפשר להוסיף, גם כאן אם היה פתוח קצת, אפשר לפתוח אפילו יותר, ולדעתו מותר לפתוח את זה, אפילו אם זה של כובסים. אמר רב נחמן, עכשיו נדבר על עניין של טלטול מן הצד. היי פוגלה מלמעלה למטה שרי, מלמטה למעלה אסיר. גם את זה למדנו, אנחנו מדברים על צנון, שבצורה של משולש, ואם זה רחב מלמטה, ושמתי את זה, התמנתי את זה בתוך האדמה, כי רציתי לשמור, אז אני מוציאה את זה, ומה קורה? כל האדמה זז הצידה, זה מה שנקרא טלטול מן הצד. אני לא עשיתי עם הידיים, אבל זה קרה. אוקיי?
אז זה אסור, אבל אם זה מלמעלה למטה, זאת אומרת, רחב מלמעלה וצר מלמטה, אז כשאני מוציאה, אני לא מזיזה שום עפר, וזה בסדר. אמר רבה דבר אבא, אמר רבי רב, תנינה דלא כרב נחמן. המשנה שלנו לא הולכת בשיטתו, למה? כי הוא אמר שטוטו מנצל אסור, ואנחנו אמרנו שטוטו מנצל מותר. כי הקש על גבי המיטה לא ינעננו בידו, אבל מנעננו בגופו. אם היה מחר בימה, או שהיה עליו קרסדים, מנענו בידו, החלק השני לא קשור, פשוט ציטטו, אבל בעצם, שמה מינה, טלטו מנצד, לא שמה טלטו, שמה מינה. המשנה שלנו אפשר להבין שלא, רב נחמן חושב שכן. יש כאלה שעושים הבחנות בין המקרים, כי בעצם, טלטו מנצד כאן במשנה, אנחנו מדברים על משהו שמוקצה מחמה גופו, ולכן אנחנו, כאילו, זה לכן, לא ינעננו בידו, אבל מנענו בגופו, מותר טלטו מנצד אם עושים את זה עם הגוף. Okay? זה שונה, כי בדרך כלל טלטו מנצד זה עם היד. Okay? בעצם עם הצנון אני הזזתי ביד. ואז זה יותר אסור אם אני מזיזה ביד. ולכן המשנה לא התירה את המקרה שלנו עם הזזה ביד. Okay? רק עם הגוף. כי זה מוקצה מחמה גופו. עם הצנון זה אוכל. בגלל שזה אוכל היה אמור להתיר את זה אפילו עם היד. ולכן הם מביאים את זה כקושי. אבל רק לשים לב, שני המקרים הם לא בדיוק שווים. כי אחד זה עם היד, ואחד זה עם הכלי, ואחד זה, כן, שבת, זה אוכל, ואחד זה בכלל משהו שלא מותר לגמרי, כן, מוקצה לגמרי. אז מוקצה מחמה גופו. אז יש הבחנות, אבל אפשר להגיד שזה, אם זה, כן, המוקצה מחמה גופו, עם הגוף, זה כמו מוקצה, זה כמו אוכל עם היד. כן, ממשיכים הלאה. אמר רב יהודה, הני פלפלי, מדק חד אחד בקטה דסכין השחי. אם תוכנים אותם או חותכים אותם דק דק, אם החלק האחורי של הסכין, אנחנו מדברים על פלפל שחור או משהו כזה, אז מותר, אבל תרתי אסיר. אי אפשר עם שני, הצד האחורי של שני סכינים. למה הצד האחורי? כי אם הסכין זה הצורה הרגילה, אם החלק האחורי של הסכין זה לא. רב אמר, כיוון דמשנה אפילו תשובה נמי, בגלל שעושים את זה בשינוי עם החלק האחורי, כאילו היד של הסכין, אז אפילו יותר מזה מותר, אפילו עם שניים כאלה, זה לא בעיה. אמר רב יהוד, עוד דבר, עוד הלכה של רב יהודה, מן דסחי במאיה, אם שוחים במים, כן, בדרך כלל בימינו יש הרבה שמקפידים לא לשחות במים בשבת, זה הבסיס הרבנים בסופו של דבר יחמירו, ולא רצו שאנשים ישחו, למה שמה יעשה גזר השת, שאולי הוא יראה שהוא הולך לטבוע, והוא יבנה משהו, כאילו יבנה משהו כדי לשוט עליו, או שחיטה בשיער, ראינו לפני כמה דפים שאולי אין שחיטה בשיער, אז יש ויכוח לגבי העניין הזה, יש שהוא מלבן את הבגדים, כאילו אם הוא נכנס עם בגדים, יש כל מיני אופציות, גם מה שנראה היום, זה גם היה עוד חישוב בעניין, שבסופו של דבר החמירו. מה שאסור לרחוץ כבר מההתחלה, זה היה עם מים חמים. אסור גם עם מים חמים, שמה הוא יחמם את המים, אפילו אם הוא חם ערב שבת, ראינו את כל הסוגיות האלה. ועכשיו בוא נגיד מישהו נכנס לים. אז עכשיו כשהוא יוצא, והוא ברשות הרבים, בוא נגיד, אז אומרים, מן דסחי במאיה, לגנב נפשי ברשו, חייב לנגב את גופו קודם. והדר לסלק, ואחר כך יכול ללכת. אחרת, תלמעתי להטריע, 400 בקרמלית, הרי הוא מוליך, כן, בוא נגיד הוא באזור שהוא קרמלית ולא רשות רבים, הוא יוליך 400 בקרמלית את המים. כאילו זה בעיה? אז יחי אומרים ככה, כי כנחי נמי כדחי כוחו 400 ואסיר. הרי כשהוא בתוך המים, שזה גם נחשב קרמלית, הרי הוא מזיז את המים, הגוף שלו מזיז את המים. וזה מה שנקרא כוחו, הוא לא עושה את זה באופן ישיר. אבל בעקיפי, הוא מזיז את המים. אז גם מזיז את המים 400 ברשות הרבים. כל פעם שנכנסת למים, אני מזיזה מים. אז מה אומרים? כוחו בקרמלית לא גזרו. קרמלית בכלל זה דרבנן, אז לא גזרו, כאילו לפעמים כן גוזרים דברים, שמה יעביר 400 ברשות בקרמלית, אבל לא גוזרים שמה כן, שהכוחו, כשזה כבר בעקיפין וכבר חשש, כן, אז כבר לא גוזרים. אמר אביי ואיתם הרב יהודה, תיצ'ה על גבי רגלו מקנחו בקרקע ואין מקנחו בכותל. אם יש לו לכלוך מהאדמה, פיסת אדמה על הרגל שלו, הוא מקנח בקרקע ולא בכותל.
כי אסור לשים את זה בכותל, למה? כי זה דומה לבונה, הרי הוא שם טיט בכותל, למרות שבדרך כלל, ונראה את זה עוד דקה, לא שמים אדמה כטיט, אבל זה דומה, כן? אז אמר רב, מה הייתה בכותל לו? משום דמך זה כבונה? הבניין חקלאו, זה בניין של חקלאים, כן? לא עושים בניין בבית עם טיט, כאילו אדמה מהקרקע, אז אלא מרבה מקנחו בכותל והם מקנחו בקרקע. כמו שהיה אתמול בסוגיה שראינו, כאילו בשיעור הקודם ראינו ארבע אפשרויות, כאילו יש כאלה שמתירים ביד ולא בכלי, בכלי ולא ביד, לא בזה ולא בזה, או זה בזה, גם בזה וגם בזה, גם אותו דבר כאן. אז קודם יש לנו בקרקע ולא בכותל, עכשיו יש בכותל ולא בקרקע, אז הוא אומר בכותל בסדר, כי לא בונים ככה, אבל הם מקנחו בקרקע דומעת אלה שבויי גומות, אם יש לי אדמה על הרגע שלי, אני רוצה להוריד את זה בתוך האדמה, אני לא אשים את זה איפה שהאדמה ישרה, אני אשים את זה איפה שיש גומה, ואז אני בעצם ממלאת את הגומה עם קרק, עם אדמה, וזה בדיוק, כן, זה מה שנקרא, לשבוי גומות, למדנו, הם עושים את זה בבית, זה אסור משום בונה, הם עושים את זה בשדה, זה אסור משום החרישה, חורש. אז אומרים, כן, איתמר ויש עוד דעות, מר ברית רבין אמר איך זה ואיך זה אסור, ורפאפ אמר איך זה ואיך זה מותר. אז יש לנו כל ארבעת האופציות. למר ברית רבין במה הם מקנחילה? אז לפי דעתו שאסור גם בדרך הזאת וגם בדרך הזאת, מה נעשה אם יש לנו לכלוך? כן, אצלנו זה קורה, בשבת הולכים בדרך, ויש הכלב עשה את הקקי שלו על הרצפה, ואף אחד לא ניקה, ודורכים על זה. אז איך מורידים את זה? כן, אז אסור בקרקע, אסור בכותל, כן, אולי בימינו אפשר על הרצפה, כי זה לא בדיוק, זה לא כותל וזה גם, כאילו זה לא בניין, וזה גם לא אדמה שאני אבוא לשבוי יגומות. אבל אז, כשלא היה להם אופציה כזאת, אז מה עושים? מכאן חילה בקורה, אפשר להשתמש בקורה כדי להוריד את זה, אוקיי? כל זה כנראה לפי רוב המפרשים מדובר כשזה עדיין לח. ברגע שזה יבש, יש בעיה אחרת. אם יש משהו יבש, הרי ברגע שאני מורידה את זה, זה מתחיל להתפורר. אם זה מתפורר, זה מלאכה של תוכן, אז יש בעיה אחרת. אמר רב, לא לטיב איניש אפומי דלחיי, דלמה מנג דרה לחפץ ואתי להטויה. אסור לשבת, אנחנו שוב, כל מיני נושאים, יש לנו מבוי, מבוי זה אזור כמה חצרות, שיש כמה בתים פתוחים לחצר, כמה חצרות פתוחים למבוי, נומד את כל זה בעירובים, והמבוי פתוח לרשת הרבים בצד אחד. אם אני רוצה לטלטל במבוי הזה, אני צריכה לשים או לחי, משהו שעומד, או קורה שהולך מצד אחד לשני, בכניסה למבוי. מה זה עושה בעצם? יש שתי דעות, או שזה כאילו מחיצה וירטואלי כזאת, או שזה בעצם, או דמיוני כזה, או זה בעצם עושה היכר. אני יושבת שם במבוי, אני רואה את הלחי, אני יודעת, זה כבר הגבול, אני לא יכולה להוציא מכאן. אבל הוא אומר, אל תשב, אומר רבא, אל תשב בכניסה למבוי, איפה שבפה של הלכי, ליד הלכי, דל ממינגדרה לחפץ, אולי יבוא חפץ לידי, ואתי להטויה, ואני אחשוב שאני אוכל להוציא את זה לרשות הרבים, כי אני לא רואה את הלכי כשאני יושבת שם. לכן, זה בעיה. ואמר רבא, עוד הלכה, לא ליצטיד איניש קובה, דל מעטי לשבויי גומות. Okay, רבא, יש עוד כמה הלכות של רבא, הוא אומר, אסור לשים חבית על הרצפה, כי חוששים שמה אני אנסה להשוות את הקרקע לפני שאני אשם את החבית, כדי שיהיה ישר, יישך את הקרקע, וזה יהיה בעיה של השבויי גומות. ואמר רבא, לא להדיק איניש אודרה בפומי דשישה, אסור לשים מוחים וטובים, כאילו בד כזה רטו, בפי הפח, דיל מעטה, לא פח עם חט, פח עם חף, דיל מעטה לידי סחיטה. מה שחושבים שאם אני אשים, ראינו את זה גם בעבר, אם שמים איזשהו בד ליד הפתח של איפה שיש משקה, הרי מה יקרה, הרי אני אבוא לסחוט את הבד. אמר רב כהנא, טיץ' על גבי בגדום, חסקסו מבפנים, אין חסקסו מבחוץ. אם יש לי פתאום לכלוך על הבגד, מה אני אעשה? אסור לי לשטוף את זה עם מים בשבת, אבל מה מותר לי לעשות? לשפשף. אבל מה הבעיה? אם אני משפשפת מבחוץ, הרי זה יראה כאילו אני מנקה, וזה בעיה משום מלבן.
אז בעצם עושים מחסקסר מבפנים, אבל לא מבחוץ. ואז מבפנים, אני משפשפת, הרי זה ירד בצד החיצוני, לפחות בתקווה שכן. מיטיבי, ועם קושי הזה. כתוב בברייתא, תיץ שעל גבי מנהלו מגררו בגב הסכין, ושעל בגדו מגררו בציפורן. כן, יש תיץ במנהל, קודם דיברנו על הרגל, עכשיו על המנהל אפשר להוריד את זה עם גב הסכין. למה עם גב הסכין ולא הסכין עצמו? כי שמה יבוא למלאכת ממחת. הרי זה עשוי מאור, והוא בעצם עושה את זה יותר חלק כשהוא מוריד עם הסכין. אז אם כן, הוא עושה את זה בגב הסכין. ואם זה על בגדו, וכאן חשוב לענייננו, מגררו בציפורן ובבד שלא יקסקס. מה אליו שלא יקסקס כלל? זה משהו שאפשר להוריד עם ציפורן, אבל לא לקסקס, לא לשפשף. אז אומרים, לא, אפשר להבין שלא יקסקס מבחוץ, אלא מבפנים. אפשר להגיד שמדובר שמקסקס מבפנים, אבל רק אסור לעשות את זה מבחוץ. אמר רבי אבאו, אמר רבי אלעזר, אמר רבי ינאי. מגררים מנעל חדש, אבל לא ישן. עכשיו חוזרים לעניין המנעל. אפשר לעשות את זה על מנעל חדש, אבל לא על ישן. למה? כי על ישן בעצם מה יקרה? הרי בישן זה יעשה פעולת ממחק, מה שאין כן בחדש. אמר רבי אבאו, בגב הסכין. סליחה, במה מגררו, עם מה? בחדש שאפשר? אמר רבי אבאו, בגב הסכין. כי לדעתו אפילו, אם עושים, אפילו החדש, אם עושים את זה עם הסכין עצמו, יהיה איסור ממחק. אמר להו סבא, סמי דידך מקמה דתנא רבי חייא, אתה צריך למחוק את מה שאמרת, לאור מה שאמר רבי חייא בברייתא. ובעצם, הברייתא של רבי חייא, שם כתוב משהו בניגוד, אוקיי? ובעצם יש לנו שתי דעות מנוגדות כאן. אין מגררין, לא מנעל חדש ולא מנעל ישן, הנה מופיע במפורש, אסור לגרר מנעל חדש. עוד דברים שכתוב בברייתא, ואז נדון בדברים האלו, אז בעצם סיימנו את העניין הזה, כי יש שתי דעות, ואין הכרעה, ולא יסוך את רגלו שמן, והוא בתוך המנעל. אסור לשים שמן על הרגל, אם הרגל בתוך המנעל, כי מה יקרה? אתה תשים שמן, או את תשים שמן על המנעל, ומה יהיה? הרי זה יבוא, זה פעולה אחרת, זה הבא בתור, מאבד. אוקיי? זה מאבד את האור. או בתוך הסנדל, אוקיי? לא בתוך מנעל או לא בתוך סנדל, אם הרגע בתוך הסנדל אי אפשר, או במנעל אי אפשר לשים שם. אבל מה כן אפשר לעשות? סך את הרגע שמן הוא מניח בתוך המנעל או בתוך הסנדל. אפשר קודם לשים שמן, אחר כך לשים את המנעל והסנדל. וסך כל גופו שמן, ואז בעצם אין לנו בעיה אם השמן יגיע לסנדל או למנעל אחר כך. זה בסדר. כי זה לא דרך שעושים, זה כבר לא כדרכו. עוד דבר שאפשר לעשות, סך כל גופו שמן, הוא מתגבר על גבי כתבליה, ואינו חושש. אפשר לשים שמן על כל הגוף, ולהתגלגל על משהו, פיסה של אור, שאולי משתמש כמחסה לספסל או ספה או משהו כזה, ולגלגל את הגוף, ולא משנה שעכשיו מאבדים את האור, כי זה לא הכוונה, או זה גם לא כדרכו. ואינו חושש, ולא צריך לחשוש לכך שיהיה אור, שתשים שמן על האור. אמר רב חיסדא לא שנו אלא לצחצחו, אבל לעבדו אסור. הוא אומר, זה רק אם עושים את זה כדי לצחצח, בוא נגיד שרוצים לצחצח את הנעליים, או את האור הזה, פיסת אור. אז אפשר לעשות את זה בצורה כזו. אבל אם עושים את זה כדי לאבד את האור, הרי אסור. כמה מתחילים להיכנס לכוונה, אולי באמת כן עושים את זה בכוונה, זה הדרך שאפשר לעשות את זה, בתנאי שעושים את זה לצחצח. כאילו שזה יהיה יפה, נהיה יפה, אבל לא לאבד את האור. אז הגמרא אומרת, לאבדו פשיטה, ברור שאי אפשר לעשות את זה אם עושים את זה כדי לאבד את האור. וטו, ובנוסף לכך, לצחצחו מי כמאן דשך. מי אמר שמותר לעשות את זה כדי לצחצח? אסור לצחצח בשבת, אסור לעשות את זה אפילו בעקיפין כזאת, או לא כדרכו. אז אלה איתמר החיתמר, אז מתקנים את דברי רב חיסדא, אמר רב חיסדא לא שנו אלא שיעור לצחצחו, אבל שיעור לאבדו אסור. תלוי בכמות השמן. אפשר לשים נעליים אחרי ששמתי שמן על הרגל, בתנאי שזה כמות שאולי יכול לצחצח את הנעל אחר כך, אבל לא יבוא לאבד את הנעל. אבל אם יש כל כך הרבה שמן שזה גם יאבד את הנעל, הרי אסור לי לעשות כזה דבר. ואז ברור שאסור לעשות בכוונה לצחצח, וברור שאסור לעשות בכוונה לאבד. זה רק עניין, כשדיברו על לצחצח או לאבד, עניין הכמות. תנו רבנן. לא יצא קטן במנעל גדול, אבל יוצא הוא בחלוק גדול.
אסור לצאת עם מנהל גדול מדי, שוב אנחנו קופצים מנושא לנושא. כאן אנחנו חוששים אם הקטן יוצא עם מנהל של גדול, הרי יהיה גדול מדי עליו והוא יוריד את זה. אם זה שונה ממה שראינו עם הסנדל בעבר, שהסנדל היה סנדל שגם האבא היה לובש וגם הבן היה לובש, אבל זה שונה כי הסנדל היו יכולים לסדר שזה יתאים לגודל של הרגע שלו. כאן אנחנו מדברים שבעצם הוא שם מנהל גדול מדי, וזה מנהל שגם אי אפשר לסדר בדיוק, וזה לא מתאים למידה שלו. ואז יש חשש שמה יוריד או זה ייפול ברשות הרבים ויבוא לטלטל ארבע אמות. אבל יוצא הוא בחלוק גדול, אבל עם חלוק אנחנו לא חוששים, אפילו אם זה גדול מדי, הוא לא יוריד את זה ואין בעיה. ולא תצא אישה במנהל מרופת. אישה לא יכולה לצאת עם המנהל קרוע מלמעלה. ולא תחלוץ בו, ואם חלצה חליצתה קשרה. אסור להשתמש במנהל כזאת לחליצה, כי צריך מנהל שלם, אבל אם עשו בדיעבד זה בסדר. אוקיי? למה דווקא אישה? אוקיי? ונראה גם בהמשך, אז אולי נגיע לזה בסוף. ואין יוצא במנהל חדש, גם מנהל חדש אסור, למה אנחנו יודעים הרבה פעמים מנהל חדש, או שזה לא בדיוק מתאים ואז זה כואב לרגל, או כן יש, לפעמים מקבלים פצע או משהו כזה ממנהל חדש, ולכן יש חשש שמא תוריד, כן זה קרה לבת שלי לפני שבועיים, הלכנו עם נעליים חדשות בשבת, והיא הרים כאילו הסנדלים שלה, והיא פשוט לקחה אותם ביד ולא רצתה ללכת איתם בכלל, כי הם הפריעו לרגל שלה. אז בדיוק החשש הזה כן קרה אצלי. אז ככה, אסור לעשות את זה, אבל מה אומרים? באיזה מנהל אמרו? במנהל של אישה. דווקא חוששים שנשים הם אלו שתורידו, גם את זה וגם את המנהל המרופק, אבל גברים, אולי כי לא אכפת להם, כן? אז הם, קודם כל עם האישה, מה חוששים? חוששים שאם היא הולכת ככה, מישהו יתחיל לעשות ממנה צחוק והיא תוריד כי היא תתבייש. עכשיו, גברים, אולי הם חושבים, לא אכפת להם, או אולי אף אחד לא יגיב, לנעליים כאלה, כי אף אחד לא אכפת איך הגברים נראים. אבל אישה, חשוב המראה, מראה שלה, גם בשבילה, גם אחרים, אולי זה הסיבה, כן, שוב, לא בדיוק ברור למה, אולי לאישה יש רף נמוך יותר של כאב, ולכן כשמדבר על מנהל חדש, הרי לגבר לא יהיה אכפת לו, אבל לאישה אולי כן תהיה אכפת לה. אז כל מיני אפשרויות. שוב, זה מלמד קצת על התפיסה שלהם, ההבדלים בין גברים ונשים. תני בר כפרה. עוד דבר לגבי העניין הזה, הוא הביא ברייתא, לא שנו אלא שלא יצאה בו. כאילו הוא לימד את זה ככה. הוא לימד את הברייתא בצורה שהוא אומר, אבל זה רק נאמרה שלא יצאה בו שעה אחת מבעוד יום. אבל יצאה בו מערב שבת מותר. אם היא לבשה אותם כבר שעה לפני שבת, אז כבר יודעים שזה מתאים לגודל הרגל, זה כבר לא יעשה לפצעים, למרות שזה לא 100%, דווקא המנהל שהבת שלי לבשה, זה כבר כמה פעמים היא לבשה אותם, וזה עדיין עושה לבעיות. אז לכן, כאילו זה לא מוכח אם זה מדובר על הפצעים. אם מדובר על אם זה המידה הנכונה, הרי היא כבר תדע את זה, אם היא כבר לבשה את זה מערב שבת. תן אחד, עכשיו אנחנו עוברים לנושא אחר, שומתים מנהל מעל גבי אימוס. תן אידך אין שומתים, יש שתי ברייתות סותרות. האימוס זה הדבר, היו שמים את המנהל כשבנו את זה על מסגרת כזאת, והיו בונים את המנהל, וכשמורידים זה בעצם גמר מלאכה. אז הכלי הופך, כאילו המנהל הופך למנהל. עכשיו, באימוס זה כלי שמלאכתו לאיסור, כאילו משתמשים בזה כדי ליצור מנהל. אז מקום אחד כתוב שמותר להוריד את המנהל מעל האימוס, והמקור שני אומר אי אפשר. לא, קשיא הא רבי אליעזר הרבנן, דתנן. מנהל שעל גבי האימוס, רבי אליעזר מטהר והחכמים מטמאים. לפי רבי אליעזר, זה טהור. כי אנחנו מדברים עכשיו במשנה בכלים, הרבה פעמים עושים קשר בין מה נחשב טמא ומה נחשב מוקצה, נכון? אז, אם המנהל הוא כבר חדש, וזה כבר נחשב מנהל, אפילו לפני שמורידים, אז אומרים שזה כבר טמא. אם זה יכול לקבל טומאה, אם זה עוד לא נחשב כלי עד שמורידים, אז זה עדיין טהור. אז רבי אליעזר אומר זה טהור, כי זה עוד לא כלי. אם כן, אי אפשר להוריד את זה, מהאימוס, כי אז בעצם אתה מתקן כלי. כן, זה מכה בפטיש, זה הפעולה האחרונה שנצרח. וחכמים אומרים לו, זה כבר טמא, אם כן, אפשר להוריד. אז אומרים, אבל יש בעיה אחרת. מה הבעיה? מוקצה. הרי האימוס, כלי שמלאכתו לאיסור, וכשמורידים, הרי צריכים להזיז את האימוס גם. אז אומרים, הניחא לרב, האדם אמר דבר שמלאכתו לאיסור, בין לצורך גופו, בין לצורך מקומו, מותר. שפיר, לפי דעתו. שאפשר להזיז כלי שמלאכתו לאיסור בצורך מקומו, הרי מותר להזיז את זה. עכשיו זה קצת הגדרה רחבה יותר של מלאכתו,
לצורך מקומו, אבל צריך את זה כדי להוריד את הנעל, אז מותר להזיז. אבל, אלא לבית, אמר, לצורך גופו מותר, לצורך מקומו אסור, מעיק על המאמר, מה הוא יגיד? כי אסור להזיז את זה לצורך מקומו, אז איך אפשר? אז ככה במעסקינם ברפוי, צריך להגיד שמדובר שזה לא מהודק לאימוס, אז הוא יכול להוריד. אם זה היה מהודק, אי אפשר, כי אם זה רפוי, אז הוא יכול בעצם להוריד את זה בלי להזיז את האימוס. תתניא רבי יהודה אומר, אם היה רפוי מותר. עכשיו מביאים ברייתא של רבי יהודה ואומר, אם היה רפוי מותר. עכשיו מה הבעיה כאן? תמה דרפוי, הלא רפוי לא. מהברייתא הזאת אפשר להבין, שרק אם זה רפוי, אבל אם לא, לא. עכשיו זה רק תואם שיטת הבית. לפי רב אמרנו, אפשר להוריד בכל אופן. אז הניחה לבית, אמר דבר שלא נחתור לאיסור לצורך גופו מותר לצורך מקומו אסור. שפיר, זה בדיוק מסביר את עניין הרפוי, כי אז לא צריך להזיז את האימוס, כמו שהסברנו. אלא לרב אמר, בין לצורך גופו, בין לצורך מקומו מותר, מהי עירייה רפוי? אפילו לא רפוי נמי. וגם אם זה לא רפוי, אפשר. אז מה עונים? ההי רבי יהודה משום רבי אליעזר. זה מה הוא, זה משהו אחר. זה דעה אחרת, והנושא זה לא קשור לכלי שמלאכתו לאיסור והזזת האימוס, זה קשור יותר למנהל. למה? דתניא רבי יהודה אומר, משום רבי אליעזר, אם היה רפוי מותר. אם זה כבר היה רפוי, אז ההורדה לא נחשבת כתיקון, כמכה בפטיש. אם זה היה מהודק, אז כדי להוריד זה נחשב כמכה בפטיש, כאילו המלאכה האחרונה של בניית הזה, ולכן בעצם אנחנו אומרים שיאסור בגלל המנעל, המנעל יאסור לפי דעתו, רק אם היה רפוי מותר. Okay? ולכן זה לא מתייחס למחלוקת הבאי ברבה, הדרן הלך תולין, עכשיו אנחנו מתחילים את הפרק החדש, פרק ה-21. נוטל אדם את בנו והאבן בידו, כלכלה והאבן בתוכה. אפשר לטלטל את הבן, אפילו שיש אבן. אנחנו מדברים עכשיו על מוקצה, לא הוצאה, נגיע להוצאה בעוד שתי דקות. אפשר לטלטל את, את הבן אפילו אם הוא מחזיק אבן, ואבן זה מוקצה. אפשר לטלטל את סל והאבן בתוכה, למרות שיש אבן בתוך הסל, בסדר, כי יש דברים אחרים, כן? זה בטל. ומטלטלים תחומה טמאה עם התאורה, אם יש הרימה של תחומה טהורה ויש קצת, או יש, לא יודעת כמה, לא כתוב כאן, אבל יש תחומה טמאה מעורבת, עכשיו תחומה טמאה צריכים לשרוף, אז זה משהו מוקצה לגמרי בשבת, כי אין לזה שום צורך, אבל אם זה מעורב זה בסדר, ואם החולין, אפילו אם זה מעורב עם חולין זה בסדר, דברים שאינם תחומה. רבי יהודה אומר, אף מעלין את המדומה באחד במאה. מה זה אומר? אוקיי, צריכים להבין כמה רקע, רוב הדברים בטל ב-60, אנחנו מכירים את זה, בשר בחלב, בטל ב-60, אבל יש דברים שלא בטלים ב-60, בטלים ב-100 או ב-200, okay? או אפילו ב-1000 לא בטל. אז, תחומה זה אחד מהם שזה בטל ב-100, זאת אומרת, אם יש לי תחומה שנטמעה, וזה מעורב עם תחומה טהורה, או אפילו בוא נגיד יותר טוב, אם יש תחומה קשרה, בואו לא נתעסק עם הטמעה, יש לי תחומה טהורה, שאמור להיות לכהן, וזה גם, יש לזה קדושה, וזה מעורב עם 100, כי יש רימה אחת של תרומה, ו-100 של חולין, הרי הם בטלים, התרומה בטלה בתוך החולין. אבל מה הבעיה? יש הפסד לכהן, כי הכהן לא יקבל את זה, אז צריכים לקחת, כאילו רואים את כל התערובת, כאילו זה דבר אחד והכל מותר, אבל צריך להוריד חלק אחד של תרומה. אז אם נמצאים בשבת, ויש ערבוביה כזאת, ולא תיקנתי עדיין, אני יכולה להוריד את האחד של תרומה, וזה הופך לתרומה מדאורייתא, כאילו עם כל ההלכות של תרומה, זה נחשב תרומה, למרות שבדרך כלל אסור להפריש תרומות ומעשרות, במקרה הזה כבר הפרשתי, אבל עכשיו אני פשוט צריכה לתקן את זה, מותר לי לעשות, נראה בגמרא בהמשך, לא היום, למה זה מותר. אמר רבא, הוציא תינוק חי, בכיס תלוי וצברו, עכשיו אנחנו עוברים לעניין הוצאה, למשהו שרבא אמר, רק אחר כך נחזור למשנה שלנו. אם מוצאים תינוק חי ויש כיס תלוי בצברו, חייב משום כיס, לא חייבים על התינוק, משום חי נושא את עצמו, ולכן לא חייבים אם מוצאים אותו לרשות הרבים, אבל חייבים על הכיס שעל הצוואר. תינוק מת, אם מוצאים תינוק מת, בכיס תלוי לו בצברו, פטור, פטור גם על הכיס וגם על התינוק, נצטרך להבין למה עוד שתי דקות. תינוק חי בכיס תלוי לו בצברו, חייב משום כיס. אז עכשיו הם מטפלים במשפט הזה. ולחייב נמי משום תינוק, למה לא חייבים על התינוק? אז רבא כרבי נתן סבירא ליה, דאמר חי נושא את עצמו ולכן לא חייבים. יש ויכוח אם מדובר בממש תינוק או במישהו שקצת גדול יותר,
יכול לשאת את עצמו, ואז זה כמו שניים שעושים פעולה אחת, כי גם הוא מחזיק את עצמו, גם אני. יש כאלה שאומרים, זה גם תקף אפילו לתינוקות. לפעמים משתמשים במושג תינוק גם לגדול. ראינו את זה לפני כמה ימים עם הקיליים, שיש את התינוק נוכרי, שהוא אמר כדי לזרוע משהו שהיה חשש קיליים, אז הוא לקח תינוק נוכרי. עכשיו ברור אם הוא, זורע משהו בשבילו, הוא לא תינוק ממש. אוקיי, אז עכשיו, ממשיכים. בליבת על כיס לגבי תינוק, למה לא נגיד שהכיס בטל לתינוק כמו שכתוב במשנה אחרת, מילותנן, משנה בשבת, את החי במיטה פטור אף על המיטה, שהמיטה תפילה לו, ומוצאים את החי במיטה, הרי חייבים פטור על החי, והמיטה משמשת את החי, ולכן המיטה בטלה לחי, וזה כאילו רק הוצאתי את הבן אדם, שזה מותר כי זה חי נושא את עצמו, אבל שוב העניין שפטור על המיטה, שהמיטה תפילה לו. אז למה כאן אנחנו לא אומרים שהכיס בטל לתינוק? אז אומרים, מיטה לגבי חי מבט אליי, כיס לגבי תינוק לא מבט אליי. Okay? למה? כי בעצם המיטה משמשת את החי, אבל את הגדול, אבל הכיס לא משמש את התינוק. זה קצת לשעשועים או משהו כזה, אבל זה לא משמש אותו. ולכן זה לא בטל. זה רק בטל אם זה שם בשביל לשמש אותו. כאילו, מסתכלים, מסיעים מישהו על הכיסא החוצה, העיקר זה שמסיעים את הבן אדם ולא את הכיסא. כיסא רק נצחק בשבילו. אבל כאן יש בעצם ילד ויש כיס, כי הכיס לא בדיוק משמש את הילד. תינוק בית וכיס תלוי לו בצברו פתור. אז שואלים, ולחי משום תינוק, למה לא חייבים על התינוק המת? הרי הוא לא נושא את עצמו. אז רבי כרבי שמעון סבירה לידה, אמר, כל מלאכה שאינה צריכה לגופה, פתור עליה. כל פעם שרואים מלאכה שאינה צריכה לגופה, אחת מהדוגמאות הקלאסיות זה הוצאת המת. כי הוא מוציא את המת שלא לצורך מלאכת הוצאה. לא צריכים את המת בחוץ, בגלל שצריכים את המת, לא, רוצים להוציא את זה מהבית, או להעביר את זה לקבורה, אבל לא בגלל שזה נצרך לאיזשהו משהו, שמשהו יצירתי. אוקיי? ולכן, פטור, אוקיי? שוב, פטור זה פטור, אבל אסור, אסור מדרבנן. תנן, אוקיי? חלק אחרון להיום, כתוב במשנה שלנו, נוטל אדם את בנו והאבן בידו. אז מה רואים כאן? האבן בטל לגבי הילד, אז למה הכיס לא בטל לגבי התינוק במקרה של הוצאה, או במקרה של טלטול הילד? אז אומרים שהאבן בידו בטל. אז אמרי דבר רבי יונה בתינוק שיש לו געגועין על אביו. מדובר במישהו שמאוד מתגעגע על אביו, ורוצה בעצם להיות עם הילד. רש"י אפילו אומר שאם לא יתלנו יחלה, ולא העמידו טלטול שלו בידיים במקום סכנה, כאילו הם אומרים, כאילו מדובר כאן שבעצם הוא לא, דבר אחד, הוא לא נושא את האבן בצורה ישירה, ודבר שני, הוא כאילו, ובגלל שזה לא ישיר והילד צריך, וזה יכול להיות מסוכן אם לא מחזיקים את הילד ביד, הילד מאוד כואב לו, כאילו הוא רוצה, כן? אנחנו כולנו מכירים את הסיטואציה, כן? כן, תחזיקו אותי, והילד צועק וזה, אז בגלל זה התירו. תוספות מוסיף עוד משהו, על בסיס מה שיהיה בדף בהמשך, שלמה אנחנו לא אומרים לזרוק את האבן ואז לקחת את הילד, כן? זה די פשוט. למרות שכולן שיש להם ילדים מבינים, זה לא כל כך פשוט, ותוספות אפילו אומר את זה, שורה שלישית ויש לומר, אם ישליחו מידו, יצעק התינוק ויבכה, כן? יש בעיה כאן כי התינוק בשום פנים ואופן לא מוכן, שאנחנו נוריד את זה, וכאן רואים פשוט איך הם, כן, מאוד יפה, איך הם לוקחים את הילדים ומחשיבים אותם כל כך, כן, את האופי של ילדים, ו... אומרים, כן, תראו, רואים שגם אז הם היו גם מפונקים כאלה, התינוקות, ועד כמה זה נכנס לתוך ההלכה, שבגלל זה מתירים, לקחת את התינוק יחד עם האבן, למרות שעם הכיס, הוא חייב על הוצאת הכיס עם התינוק, זה עניין אחר, אוקיי? טוב, וזה נסיים להיום, ונמשיך ביום ראשון עם המשך הסוגיה, כי אנחנו ממש עצרנו באמצע נושא. שבת שלום, או שבוע טוב, תודה מקשיבים לזה.